והבושה הכי גדולה, אומרים רבותינו, גוי, לא חוגג חגים יהודים. ראית פעם ערבי, מוסלמי, עושה לך חנוכיה לי יש, וואללה, כל מיני, הכפרה עליך, אתה משהו מיוחד, אתה הכפרה עליך. ראיתם פעם גוי, גוי, ראיתם פעם כומר, ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, ראיתם פעם? אומרים רבותינו, חכמי המדרש, גוי, לא חוגג חגים יהודים. לא תראה מוסלמי מתחפש בך בפורים, ולא תראה גוי מתלבש לבנים בראש השנה, ולא תראה מוסלמי צם בכיפור. אבל הבושה של הדור האחרון של עקבתד המשיכה, דור של משיח, שיהיה יהודי חוגג חגים של גויים. יהודי מביא את השוח הביתה, זה טמבל שלא ברא השטן. יהודי חוגג נובי גוד. עוד שר להם, נובי גוד, יהודי חוגג חול נבי. יש לו ראש השנה באלף בתשרי. והוא חוגג ראש השנה ראשון לראשון. שראש השנה של הגויים חל ביום, יומו וזכרו של אמך שמו יהושע ישו. הספירה שסופרים ראשון לראשון 2000 ו... זה לפי משנת לידתו עד פטירתו ועד זה, מאז חוגגים את הספרה. יעני, אתה בראשון לראשון חוגג את יום הולדתו של ישו. אתה לא מתבייש? מה, אתה רוסי? גוי? שהוא יחגוג את החג שלו, שלו מזל טוב לחג שלו ובשעה טובה, ושלו חג שמח לחג שלו. זה חג שלך? אני רואה גוי שיש לו עכשיו איזשהו חג, אני אומר שיהיה לכם חג שמח, אני מכבד אותו. אבל אני יחגוג את החג שלו? אני בעולם נתן לי חג אחד. כל חג יש לו את המהות שלו ואת הייחודיות שלו. יש לי ראש השנה אחד, ראש השנה היהודי. אני יחגוג את החג שלהם, אני אפגע באבא שלי. אבא שלי אמר לי, רונן, זה הספר שלי. אתה חוגג לפי הספר. אני אחגוג לפי ספר של אבא אחר. מה, אני כזה ילד כופר? אבל אני לא חוגג חגים שהם לא שלי. כי אני גאה בחג שלי. אני בראש שנה מתלבש בלבן. אני בראש שנה מברך את הילדים שלי. אני שותה קידוש יין. אני מתקדש, אני מתאר, אני מתפלל. אני בראש השנה שלי עושה, שומע קול של קדושה. קם בבוקר, בוכה בתפילה, חוזר הביתה לארוחה. ואתה בראש השנה שלך, נובי גוד שלך, מתמסתר עם בלוגה. כי רק גוי חוגג נובי גוד. כי נובי גוד זה שנה חדשה. בשנה חדשה היה לי באלף בתשרי, בראש השנה. ברוך המבדיל. בין גוי ליהודי. את זה מגלים במי שמרים כוסית לשנה החדשה. שאלה באיזה שנה הוא מרים אותה? בנובי גוד? בסילבסטר? או באלה שסילבסטר רצח אותם, שחגגו את ראש השנה שלהם באלף בית ישרי, עשרת ימי תשובה, עד יום הכיפורים.